אין וובה, יפה. פיבוט, פיבוט, כל הזמן לזוז לצדדים, להוציא סטים מהירים ולזוז לצד. להוציא רק סטים, אל תוציא בודדות. לא להוריד ראש, תוציא סטים עם מהירות, סט וצא הצידה, סט וצא הצידה. זה היה מכה גדולה מדי. ארוך מדי. איפה שפגע הג'אב צריך ללכת יד אחורית. הלאה וובה, למה אתה מחכה? תעבוד, קדימה, עוד דקה. אל תחכה, תן עליו לחץ וובה. תתחיל לחפש את הגוף. הלאה וובה, הוא עייף. הלאה וובה, וובה, עוד 20 שניות, קדימה! סטופ! חצו ידיים.